רציתי להראות לכם שיטה פשוטה בשביל לעשות את מה שלמדנו בשיעור. זה בעצם איזשהו גיליון שיש פה מספר לקוח, זה השם של הלקוח, הכתובת של הלקוח. עכשיו פה יש לנו 3 אנשי קשר, איש קשר 1, איש קשר 2, איש קשר 3. ויש לאיש קשר 1 טלפון לאיש קשר 1, טלפון לאיש קשר 2 וטלפון לאיש קשר 3. עכשיו בכמה צעדים ממש פשוטים אפשר להגיע לפה, למצב שבו יהיה לנו את האיש קשר הראשון, מתחתיו יהיו את הלקוח ראשון, מתחתיו את 3 אנשי הקשר שלו, כן? זה יהיה מספר 1, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, אוקיי? וזה שוב פעם לקוח, אנשי קשר. איך מגיעים מזה לזה? בכמה צעדים ממש פשוטים. הצעד הראשון שנעשה זה נוסיף 2 עמודות כאן, 3 עמודות כאן, 3 עמודות כאן ו3 עמודות כאן. זה מה שאנחנו עושים. זאת אומרת, לקחנו את הגיליון הזה, כל מה שעשינו זה רק הוספנו עמודות. פה בראשון 2 עמודות. הסיבה שפה אנחנו מוסיפים רק 2 עמודות, כאן זה בגלל שפה יש לנו כבר את העמודה של מספר לקוח. פה אנחנו מוסיפים 3 עמודות, פה 3 עמודות ופה 3 עמודות. השלב הבא זה שאנחנו נמספר את העמודה הראשונה ב1, פה ב2, פה ב3, פה ב4. אחר כך נעבור לפה, פה ב5, פה ב6, פה ב7 ופה ב8. ונמשיך פה ב9, פה ב10, פה ב11 ופה ב12. עכשיו, אין צורך להמשיך למספר, כי אנחנו פשוט נגור את זה, עוד מעט נראה. פה בעמודה הזאתי אנחנו נרשום 1, 1, 1, 1, פה 2, 2, 2, 2, כי זה מסך הבן, פה 2, 2, 2 ופה 2, 2, 2. השלב הבא זה לגרור, כן? היינו בשלב הזה. עכשיו אנחנו פשוט גוררים את זה למטה כדי שזה ישלים בצורה אוטומטית. רואים? אני משלים בצורה אוטומטית. כן? פה הוא פשוט עושה את הדילוגים שהוא צריך. אנחנו משלימים בצורה אוטומטית. ואם הרשימה יותר ארוכה, אז רשימה יותר ארוכה. זהו. הגענו בעצם לפה. השלב הבא זה להעתיק את העמודה מספר לקוח לשאר העמודות. זאת אומרת, אני לוקח את העמודה הזאת, מספר לקוח, אני רוצה שנוסיף אותם לעמודות שכאן. אוקיי? זה יוביל אותנו לגיליון הזה. השלב הבא זה לקחת את מה שנוצר לנו פה ולשים מתחת לשני, ואנחנו כמעט מסיימים, כן? שימו לב. אני לוקח את הקבוצה הזאת, אוקיי? שהיא 5 פה, שם אותם מתחת לזה. אוקיי? ואני לוקח את הקבוצה הזאת, רגע, חסר, סליחה, עשיתי פה טעות קטנה, סליחה, כי זה העמודה הזאת, זה שייך ללקוח. אוקיי? לוקח את העמודה הזאת, פשוט מעביר אותה לכאן. לוקח את העמודה הזאת, פשוט מעביר אותה מתחת. ולוקח את העמודה הזאת, האחרונה, ופשוט מעביר אותה מתחת. אוקיי? מה בעצם קרה פה? אנחנו רואים ש1, אחר כך יש את 2, אחר כך יש את 3, הכל בדילוגים, והכל עכשיו בטבלה אחת. אנחנו ממש לפני סיום. רק כדי להראות לכם, אני צבעתי את כל העמודות האלה שהעברתי, שהן העמודות של האנשי קשר, צבעתי בצהוב, כדי שנראה את זה יותר בצורה ממשית. כן? אוקיי? אז יש את הקבוצה הזאת של האנשי קשר, הם בצהוב. עכשיו, כל מה שאני צריך לעשות למעשה, זה למיין את העמודה הזאת, זאת אומרת למיין את כל הטבלה הזאת לפי העמודה הזאת.
לוקח את הכל, עושה מיון פשוט. זהו. יש לי את הטבלה. הראשון זה יהיה הלקוח, מתחתיו שלושת האנשי קשר שלו. עכשיו בואו נראה, משה כהן יש לו אבי בניהו, שלום שלום ומשה כהן. משה כהן יש לו אבי בניהו, שלום שלום ומשה כהן. דוד כהן יש לו אבי לוי, שלום אהרון ומאיר חזן. דוד לוי, כן, דוד כהן, סליחה, יש לו את אבי לוי, שלום אהרון ומאיר חזן. פשוט מאוד. והשלב האחרון שלנו, השלב האחרון, זה למחוק את העמודה הזאת. את העמודה הזאת כבר לא צריכים, היא רק סדרה לנו את כל הזה. מה שאנחנו צריכים זה רק שיהיה לנו 1, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2. את העמודה הזאת אנחנו פשוט מוחקים. וכמובן אפשר גם למחוק את כל הצביעה, אין בצורך. זהו. ככה הגענו מזה לזה. בהצלחה.